מתים בשמחה. בשבת שחל תשעה באב לא בתוכה, אסור לספר או לחפש ולגבוש כלי מגועץ, אפילו כלי פשטן, עד שיעבור התענית. אפילו לחפש ולהניח לאחר התענית, אסור. במשנה יש מחלוקת, שלוש שיטות יש לנו בדין הזה לגבי תספורת וכיבוס. רבי מאיר אומר, מי שנכנס אב מראש חודש אב עד התענית, אסור להסתפר ואסור לחפש. רבי יהודה אומר, כל החודש כולו אסור, כל חודש אב, מתחילתו עד סופו אסור. אבל שבעה מגמל אומר, רק השבוע שחל בו אסור. מה זה שבוע שחל בו לפי רבי שבעה מגמל? כל השבוע כולו. אפילו אם תשעה באב ביום שלישי, או ביום רביעי, או ביום שני, כל השבוע כולו אסור, מראשון עד שבת. כלומר, גם הימים שאחרי תשעה באב גם כן אסורים להסתפר ולחפש. והגמרא אומרת, אמר רבה, הלכה כרבי מאיר והלכה כרבי שמעון בן גמליאל. מה הכוונה? תרווי הוא לכולם. הלכה כרבי מאיר, מה שאמר, עד התענית ולא אחרי. אחרי תשעה באב מותרים לספר או לחפש. והלכה כרבי שמעון בן גמליאל, שאמר שבוע שחל בו, ולא כרבי מאיר שאמר שמתחילים בראש חודש. תופסים את הכולה של רבי שמעון בן גמליאל, שהאיסור מתחיל רק בשבוע שחל בו תשעה באב, ואת הכולה של רבי מאיר שאמר שהאיסור מסתיים אחר התענית. השנה הזאת שחל תשעה באב להיות בשבת ונדחה ליום ראשון, אז אין ממש שבוע שחל בו. אמנם יש מחמירים לאסור את כל השבוע שלפניו, שכל השבוע הזה גם כן יקרא שבוע שחל בו, באמת זה שבת, שבוע שחל בו, אבל ההלכה לא כך. ההלכה פסק מרן שאין תהיה שבוע שחל בו השנה הזאת, או שנים כרצה בזה, בין אם זה חל ביום ראשון, או חל בשבת ונדחה ליום ראשון, מותרים לפניו ולאחריו. זאת אומרת שמותר להסתפר, ומותר להתגלח, ומותר לכבס בגדים, ולתלוש בגדים מכובסים השבוע הזה כולו. אבל מה שכן יש, זה יום התענית עצמו. יום תשעה באב, הוא לא פחות משבוע שחל בו תשעה באב. הוא החמור שבכל האיסורים האלו. אז גם אסור בתספורת, וגם אסור בכיבוס. ולא רק לחפש בו ביום תשעה באב אסור, אלא גם ללבוש בגדים מכובסים ביום תשעה באב אסור. חל תשעה באב להיות בשבת ונדחה ליום ראשון. מוצאי שבת, אנשים רגילים להחליף את הבגדים של שבת וללבוש בגדים של חול, או שיש ביום ראשון בבוקר לובשים בגדים של חול. זה לא טוב במוצאי שבת מיד להחליף בגדים של שבת, אבל כאן מצד תשעה באב, או ביום ראשון מחליף את הבגדים ולובש בגדים של חול. אבל אם הבגדים האלה מכובסים, אסור ללבוש אותם ביום תשעה באב. לכן, מה צריך לעשות? צריך ללבוש בגדים שלבשו אותם ביום שישי. ואם הוא מבין קשה, חם הרבה ומזיעים, קשה לו ללבוש בגד שלבש אותו יום שלם, אז הכין בגדים שלבש אותם מעט זמן. לבש אותו איזה שעה או שעתיים, ואז הבגד הזה כבר לא כל כך רענן, לא נחשב מכובס, ואחרי כן יכול ללבוש אותו ביום ראשון, תשעה באב. ואם הוא צריך להחליף במשך היום, הוא מחליף, הוא רגיל להחליף בגדים, הוא נח בצהריים, קם ללבש בגדים אחרים, אז יכין שני סטים של בגדים כדי שיהיה לו מה ללבוש ביום תשעה באב, בגדים שהם לא ממש מכובסים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.